23. שלום, אני בית. מה זאת? מה זאת? זאת חרב. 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 החרב נקבה. זאת חרב קטנה. חרבות. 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 שתי חרבות. שתי חרבות. מה זה? מה זה? זה מטה. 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 איש ומטה. איש ומטה. איש ומטה. נער ומטה. חרב. חרב. מטה. מטה. זאת רגל. רגל. זאת בטן. עין. פה. יד. כף. אף. אף. ראש. אי. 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 זה ראש. זה ראשי. ראשי. זה עין. זה עיני. עיני. ראשי. עיני. זה אף. זה אפי. אפי. אף. אפי. ראשי. עיני. אפי. פה. פה. פי. פי. כף. כף. כפי. כפי. אף. אפי. כף. כפי. יד. יד. ידי. ידי. שמי בית. שמי. שם. שמי. שמי בית. ראשי. עיני. אפי. פי. כפי. ידי. בטן. בטן. בטני. בטני. בטן. בטני. רגל. רגל. רגלי. רגלי. זאת רגלי. או. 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 שמו אברהם. שמו אברהם. זה ראש אברהם. זה ראשו. ראשו. זה ראשו. עינו.
I know. Από, από, γιατό, γιατό, ζωτ, γιατό, καπό, καπό, μπιτνό, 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 πιβ, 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 πι Αβραμ, πιβ, πιβ. Ι, ο, ίβ, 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 πιβ, πιβ. Ρωσό, αινό, από, πιβ, γιαδό, μπιτνό, ρέγελ, ρέγελ Αβραμ, ραγλό, ραγλό, ζωτ ραγλό. Αχ, αχ, αχ. A, ah, a, ah, a, ah. Ma shmah, ma shmah, shmah, Rivka, shmah, Rivka. Shem hanara hazot, Rivka. Roshah, Roshah, Aynah, Aynah, Apah, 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 Yadah, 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 Bitnah, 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 Raglah, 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 Piha, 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 I, ah, Iha, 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 Piha, Piha, Roshah, Ainah, Apah, Piha, Bitnah, Yadah, Yadah, Raglah, Raglah. Ma shimcha? Shmi Avram. Shimcha Avram. Ma shmech? Shmi Bet. Ah, shmech Bet. Cha, cha, cha. Ma shimcha? Shmi Avram. Shimcha Avram. Avram, aye roshcha? Roshi, roshi. Aye aincha? Eini, eini. Aye yadcha? Yadi, yadi. Aye picha? Pi, pi. Aye apcha? Api, api. Yafe. Aye bitnecha?
פיתני, פיתני. טוב מאוד. איה כפרחה? כפי, כפי. יפה. איה רגלך? רגלי, רגלי. טוב. ראשך, עינך, אפך, פיך, ידך, בטנך, רגלך. איך, איך, איך. מה שמך? שמי בית. שמך בית. בית. איה ראשך? ראשי. איה ידך? ידי. איה אפך? אפי. איה בטנך? בטני. בטני. איה רגלך? רגלי. רגלי. איה עינך? עיני. עיני. ראשי. ראשי. אברהם, ראשך. ראשך. ראשך, ראשך. ראשו, ראשו. ראשה, ראשה. ידי, ידי. אברהם, ידך, ידך. ידך, ידך. ידו, ידו, ידה, ידה. פי, פי. אברהם, פיך, פיך, פיך. פיו, פיו. פיו. פיה. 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 הוא איש גיבור וחרב בידו. הוא איש גיבור וחרב בידו. הנערה על שפת הים ודג בידה. הנערה על שפת הים ודג בידה. הגיבור בשדה וחרב בידו. הגיבור בשדה וחרב בידו. האיש הלך בהר ומטה וידו. האיש הלך בהר ומטה וידו. הילדה בשדה ומטה וידה. הילדה בשדה ומטה וידה. היא נערה וחד על ראשה. היא נערה וחד על ראשה. האיש בצון ומטה וידו. האיש בצון ומטה וידו. הוא ילד וחרב קטנה וידו. הוא ילד וחרב קטנה וידו. הכלב בים
ומתה בפיו. הכלב בים ומתה בפיו. האישה בדרך ועצים על ראשה. האישה בדרך ועצים על ראשה. הוא פרעו וחרב בידו. הוא פרעו וחרב בידו. הוא פרעו וחרב בידו. שלום.